שמחר את חוזרת הביתה? כן. מחר את חוזרת? כן. למה? איפה את נמצאת עכשיו? בהולנד. בהולנד? איך תחזרי הביתה? בלי אוטו. בלי אוטו? כן. כי האוטו שלי מקולקל עכשיו. איפה האוטו שלך? תיקון. בתיקון? כן. הבנתי. אז איך תחזרי אם האוטו שלך מקולקל? עכשיו הוא בתיקון. כואב לי הגלגלים. כואב לו הגלגלים? כן. הבנתי. אז איך תחזרי? בריצה? כן, בעצם ממש. זה לא רחוק מהולנד לרוץ עד לפה הביתה? לא. זה לא רחוק? לא מסוכן ולא רחוק. לא מסוכן ולא רחוק, הבנתי. מה המרחק? ולא רחוק. מה המרחק? המרחק שבעיה היא שהאוטו שלי מקולקל. תחזרי לפה, אני לא רואה אותך. בואי יותר לפה. אז רגע, הבעיה היא שהאוטו שלך מקולקל, אבל מה המרחק מהולנד לפה? המרחק מהולנד לפה? כן. המרחק שבעיה היא הולנד לפה כן. הוא ממש לא רחוק. לא רחוק? כמו מה למשל? בערך המרחק. כמו מפה לאיפה? מפה לאיפה? כן. מפה לאיפה? להולנד נוסעים לשטיפת אוטו קודם. קודם כל יש שטיפת אוטו? הבנתי. ואחר כך הולכים לג'ימבורי. אחר כך לג'ימבורי? כן. ורק אחרי הג'ימבורי תרוצי בחזרה הביתה? אחרי הג'ימבורי אני הולכת להולנד. כן. והולכת שם לג'ימבורי אחר. שם את הולכת לג'ימבורי אחר? יש ג'ימבורי שבהולנד? כן. מה יש בג'ימבורי בהולנד? תראה, מה יש בג'ימבורי בהולנד? יש שם מתקנים אחרים? זה לא מתקנים. מה זה? זה מתקנים אחרים שממש קשים. ומשה, כן. זוכר שתפסנו את אמא? שתפסנו אותה? כן. מה, היא ברחה לנו? לא, שהיא ישבה באוטו הזה המצחיק. כן. אז תפסנו אותה והיא ברחה לנו. כן. אני זוכר את זה. טוב, בסדר. אז אם תהיה יפה תגידי לי ותרוצי בחזרה לבית, טוב? אני עייפה. כבר עייפה? כן, אני רצה הביתה, ביי ביי. ביי, להתראות. ביי, תרוצי. זה בשביל הילדים שלי. טוב, תרוצי. ביי, ביי, ביי.